אז איך אנטישמיות הפכה אותי ליוטוברית? שבו ואספר לכם. לאור בקשת הקהל אני אנסה להקפיד ככה שפעם בשבוע בערך יהיה גם סרטון בעברית. עכשיו, המדקדקים ביניכם אולי ישימו לב שבעצם אולי רק 5% מהקהל שלי בכלל ישראלים, אז מי זה בקשת הקהל? ובכן, מדובר פה כמובן בקהל החשוב, אמא. ולכן, הנה אני גם מדברת בעברית, ואגב יש לי סרטון שכבר צילמתי מזמן בעברית שעוד לא ערכתי, אז אולי אנצל את ההזדמנות ובהקדם גם את זה אעשה. בכל מקרה ניכנס ונתחיל בסיפור שלשמו התכנסנו. מה שקרה זה שקודם כל היה לי את היוטיוב הזה תקופה. לקחתי קורס לאיך לערוך סרטונים בנאס אקדמי, ובגלל זה התחלתי גם, אמרתי טוב עשיתי קורס, אם כבר אז כבר אז אני אפתח ערוץ יוטיוב, לפחות אני אנצל את הידע שקיבלתי. ובעצם הסרטון הראשון שהעליתי זה היה תגובה מי זה? ראסל ברנד, מראיין את גבור מטה, סליחה, ופשוט צפיתי בזה ואמרתי בעצמי, וואו, בחיים לא שמעתי כל כך הרבה גיבוב שטויות, חייבת להגיב לזה. ובאמת הגבתי, ואחר כך עשיתי עוד כמה תגובות של סרטונים, ופה ושם נזכרתי שיש לי ערוץ, ואז הגיע ה-7 באוקטובר. ב-7 באוקטובר, כמו לרבים מאיתנו, תפיסת העולם השתנתה, ומה שאני הבנתי זה שבמשך שנים נבנתה סביבנו קונספציה שגויה לחלוטין של העולם, שהלכה והשתלטה בעצם על כל חלקה טובה, ובתור כל הגיבובי שטויות האלה של מטור, איך קוראים לאידיוט הזה? מטה גבור מטה, פסיכולוג ילדים שצריך לקחת ממנו את הרישיון דחוף. פתאום כל גיבובי השטויות שלו, וגם גיבובי השטויות של אנשים כמו, מה הייתי זוכרת? טרוור נועה. עד כדי כך לא ידעתי למי אני מגיבה, רק ראיתי שהם קיבלו מיליוני צפיות, לא הבנתי למה, והגבתי. ופתאום, ולא ידעתי אז מה זה הנעורות, ככה בשפה עברית מסתבר, נאורות וערות ביחד, גאוני, אם אתם שואלים אותי, זה התרגום של ווק, גיליתי לפני שבוע בערך, ובעצם לא הכרתי את העולם הזה, ופתאום ב-7 באוקטובר, כשאנחנו בעצם עשינו צעדה, שדרך אגב ארגנה מישהי מפרו, שהבת שלה הייתה אחת מהקורבנות, אני לא לגמרי זוכרת מה הסיפור שם, אבל פרואנית מקומית בקוסקו שארגנה יחד עם הקהילה החברים שלה, זה היה באמת ארגון פרואני, לעשות צעדה למען שחרור החטופים. וצעדנו אנשים התחילו לצעוק, אירופאים בעיקר, היל היטלר, וכל מיני כאלה מילים מנבונות ופנינות חוכמה שאין צורך לחזור אליהן כי כולנו מבינים במה מדובר. ושם נכנסתי לשוק והבנתי שכל הגיבובי שטויות האלה שהנחתי שהן סתם כאילו אנשים מפורסמים מטומטמים שממציאים אנלוגיות מטומטמות, הם למעשה רשת של אנלוגיות מטומטמות שבעצם משתלטה על כל חלקה אינטלקטואלית כביכול במערב. את זה הבנתי כמובן מאוחר יותר, כן? לא באותו רגע ממש, אבל הבנתי שמשהו דפוק קורה פה, סליחה על השפה. אז ניסיתי להבין מאיפה האחרות האלה מביאים את כל השטויות האלה שיוצאות להם מהפה. וזה הביא אותי למסע שבסופו של דבר הכנתי סרט של 2.5 על אנטישמיות, שבעצם הפך אותי ליוטוברית. ולפני זה גם עשיתי כמה סרטונים, עשיתי סרטון שעניתי בעצם להרי סולטן, כי הוא עשה איזשהו צ'אלנג' לעשות סרטון שיסביר למה בעצם הפתרון של שתי מדינות הוא פתרון אידיוטי, לא, אני באמת למדתי בטכניון, אצלנו היו צוחקים שהפרופסורים שהם מביאים טענה, אז הרבה פעמים הם אומרים, טוב, אנחנו נגיע מכאן לכאן, כי קל לראות שבעצם זה מוביל לזה. והבנתי שבעצם להרבה אנשים לא קל לראות, לא משנה כמה מנסים
כמה המציאות מנסה להסביר את עצמה, לצעוק החוצה, תקשיבו, המפגיני פרו-פלסטין עכשיו, איך אפשר לסמוך עליהם אלוהים? רק שהיהודים שלנו, המטומטמים, החמודים והנאיבים, מקמים תפילה למען השבת החטופים מחוץ לבית הלבן, מחוץ לקונגרס, בעצם מנסים להתפולל לסיום המלחמה בהקדם האפשרי ולחתום על עסקה, כל עסקה באשר היא, צועקים להם מבחוץ שהם יהודים מסריחים ושצריך להשמיד את כל אחד ואחד מהם. יהודים אני אומרת, כן, ציונות, אנטי ציונים עלק. ואני חושבת לעצמי, תמיד, כשהמטומטמים האלה מנסים להראות שבעצם יש דרך אחרת יותר סתירה וקפה ממה שהמציאות נותנת אי אפשר. אז לדעתי באיזשהו שלב כבר צריך להיות קל לראות שלא יהיה פתרון שתי מדינות עם נאצים לידינו. ועשיתי גם בטוויטר שלי, הטוויט שהיה לי הרבה זמן נעוץ, זה טוויט שבעצם אומר למה משולה התקשורת בישראל, אני אסביר למה משולה התקשורת בישראל, זה כמו עיתונות בכפר נידח בפולין או בגרמניה, שמנסים להבין למה ראש העיר שלהם לא מצליח לנהל עסקים עם שכניו, כי בעבר הם יושבים ומתלוננים וממענים על זה שראש העיר בעצם לא עושה את תפקידו כמו שצריך, וכמה שיש בעייתיות בדרך שבה מתנהל המשא ומתן עם שכניהם הגויים, תוך התעלמות מוחלטת מכך שתוך כדי שככה הם דנים בכפר בקשר ללמה העסקאות עם השכנים שלהם כבר לא נראות כבעבר, או למה זה לא משתפר, או וכו', עולה המפלגה הנאצית ברקע. זאת העיתונות שלנו בארץ, וזאת בדיחה שאי אפשר אפילו לצחוק כמה היא מזעזעת. אז ראיתי את מה שקורה, אמרתי אני מבינה שבעיניי קל לראות, אבל להרבה לא קל לראות, וגם הייתי צריכה להבין למה לא קל לראות, למה. אז לא רק שהכנתי את הסרטון הזה לסם האריס, שניסיתי להסביר בעצם למה לא יכול להיות פתרון שתי מדינות, כשמדינה אחת היא, נגיד למשל, אני לא יודעת אם ישראלים יודעים את זה, אבל פולין והפולנים במיין קאמפף יועדו להיות בעצם שכבה של עבדים עבור הגרמנים, והיטלר אפילו יציטט ואמר שהצורה שצריך לכבוש אותם תהיה אותו דבר כמו אימפריה מונגולית, הכיבוש של הטטרים, פשוט ברוטליות, ממש תיאור של לקיחת עבדים בצורה הכי. עכשיו תלך תשב לפולנים האלה שהם צריכים בעצם למצוא איזושהי פשרה עם הגרמנים, אולי להיות חצי עבדים, אולי לתת חצי מהילדים שלהם, אולי לתת חצי מהאנשים שלהם, משהו צריך להיות איפשהו אמצע, נכון? אז באותה תצורה בעצם זה עד כדי כך מגוחך את השיחה הזאת של פתרון שתי המדינות. נשים את זה בצד. מה שהכי צרם לי באמת זה הקריאה המפורשת להייל היטלר. ושם אמרתי, אני צריכה לרדת. כל מה שלימדו בבית ספר, איך עלתה האנטישמיות, איך עלה בעצם הסיפור הזה של הנאציזם ועליית האנטישמיות הגרמנית. אמרתי, לא מספק אותי. אתם יודעים מה? אני צריכה לרדת לעומק העניין ולהבין מה קורה. ובשביל זה, איזה 2.5 סרט, אני לא צוחקת. זה לא סיפור קל להבין מה זה אנטישמיות. הנחת הבסיס שלי הייתה, הם צודקים. כל מה שהם אומרים, זה לא כי הם מטומטמים, וזה לא כי הם מבולבלים, וזה לא כי הם באמת חושבים שילדים נוצרים נאכלים על ידי יהודים. לא, בוא נניח שבעצם כשהם אומרים את זה, זה בעצם איזשהו תירוץ, כאשר כל אחד ואחד מהם יודע בעצם שזה לא נכון. אם נצא מנקודת ההנחה הזאת, שבעצם זה לא שהם משקרים,
אלא שהם משקרים כדי להצדיק משהו שגם ככה הם היו עושים אותו. מה אם יש פה בעצם משהו שאומר, האנטישמיות היא לא בגלל שהם מבולבלים, אלא האנטישמיות היא בגלל שהם יודעים בדיוק מה הם עושים, הם צודקים בעצם בערכה שלהם, ומי שטועה כאן זה אנחנו, שלא מקשיבים להם, כי הם בדיוק כמו שהחמאס מקדש את המוות, גם לאנטישמים יש קדושה שהיא לא קדושת החיים. והאידיאולוגיה היהודית היא למעשה לחלוטין נגד מה שהם מקדשים, שהיא באמת צורת חיים פרימיטיבית, ברברית, והערצה לכוח, לשליטת החזק, ולמי אכפת מאתיקה או מוסר או דברים כאלה. וברגע שהבנתי שאם התפיסת חיים שלי הייתה אומרת שזה זכותי הבסיסית, אם אני יותר חזקה, נגיד, מאנשים מסוימים אחרים, לנצל אותם, אז כן תהיה לי בעיה עם היהדות. ומי שמייצג את היהדות זה כמובן היהודים. וכשהבנתי בעצם שאם אני משנה את הפרספקטיבה ומשנה את עולם הערכים שלי, פתאום אנטישמיות לא רק שהיא עניין של בלבול, אלא האנשים האלה יודעים בדיוק למי, נגד מי ולמה הם נלחמים, הכל נהיה הגיוני. ופתאום העניין הזה של אנחנו נלחמים בני האור נגד בני החושך, זאת המציאות. זה לא סתם משהו סיפורי ילדים שאומרים וכאילו מגזימים, אין כזה דבר. לא, יש בני אור ויש בני חושך, וזה אמיתי לחלוטין. מפה לשם עשיתי את הסרטון האנטישמיות, יוטיובר מפורסם יחסית מחול, הפוסטט פרופט, ראה את זה, ניסה לי להיפגש איתם בארץ, התחילו לפרסם את הסרטונים שלי, ומשם היסטוריה. התחלתי לעשות סרטונים, התחלתי לדבר על יהדות, על העולם, על גיאופוליטיקה, עוזר קצת שהיה לי שלי רקע ב-8200, עוזר קצת שיצא לי לטייל הרבה בעולם, עוזר לי שגם תמיד ההורים שלי, אמא שלי גדלה בברית המועצות ברוסיה, אבא שלי בגרוזיה, הם ראו דברים שלא רואים מכאן, ובעצם כל התפיסות עולם האלה גרמו לי להבין שיש פה, יש לי איזושהי נקודת מבט וייחודיות, ובעצם מקום לבוא ולספר ולדבר על הדברים האלה, ולהציג אותם לעולם. פשוט תקשיבו, זה המצב, זאת המלחמה שאנחנו נלחמים בה, והזנחנו במשך שנים את העניין הזה של להסביר בעצם מה באמת קורה בעולם, מה באמת קורה מבחינה גיאופוליטית. ואז כאן יש אותי. טוב, תודה רבה על ההקשבה, וברוכים הבאים לערוץ שלי. אני מקווה שאתם גם תסתדרו עם האנגלית, רוב הסרטונים באנגלית. אז עכשיו אני קצת בכזה חושבת, רגע, תירשמו, סליחה, עברית הרי שפה חדשה, אני לא יודעת כבר, לייק, קומנט, סאבסקרייב, זה מה שאני רגילה להגיד באוטומט, אבל לא, עכשיו תלחצו על הכפתור הזה שאומר אהבתי, תירשמו לערוץ, ובבקשה שתפו עם החברים שלכם, יש לי גם לינק לאתר שביי מקופי, אם אתם רוצים ככה לעזור לערוץ הזה בעצם מבחינה כספית, זה מאוד מאוד עוזר לי, ותודה רבה שהקשבתם. להתראות.